דנה לי, הנה הוצאה לבנט, הפעם לא לוקח את קרינו שמה, בונה את הכדור מצוין. דנה לי קדימה עכשיו, הוא לא בטוואן, ייקח את זה עד הסוף, שלושה אדומים מולו, ימתין לריינולד, שכלה. כדור אחרון, אבנס לוקח אותו, שש שניות, חמש שניות אחרונות, אבנס. מחפש שם את ריינולדס, שמניח את השתיים, ריינולדס חוגג כל צהל, באמת כמו גול. נענה לי. לריינולדס! אפיל אותו מצוין, בעליוב הזה, וזה רק ארבע לירושלים. וריינולדס במשחק כמובן שהקבוצה מפגרת. וריינולדס כל דקה שהוא על המגרש, ואני אומר את זה גם בהסתכלות קדימה. זיו עכשיו, מכבי תל אביב ביתרון 42-40, והנה היתרון של מכבי תל אביב עם המומנטום. זה פוכמן, נראה מאוד הוא יכניס כדי להיות יותר פיזי, אבל זה היה ברור מהשנייה הראשונה של המחצית הזאת. שלוש שניות, ריינולדס מרחוק, וקולע לשלשה. מכבי בורחת. למצב של זריקה, וריינולדס היה צריך ללחוץ אותו, כי השעון עבד לטובתו. כן, של שלוש שניות בין השעונים. עוד ניסיון אחד. יש נקודות לריינולדס, וגם עבירה. מול החברה האלה של ירושלים, הוא כאילו משחק במגרש רב. לגמרי, אני אומר לך, זה בעיניי אוטלו אנטר של העונה הראשונה של מכבי, שלו במכבי, הוא משופר. דקה אחת כבר מאחורינו, קצת יותר. אדם סומה צריך להביא את הכדור שלו, זה נוחת בידיים של ריינולדס. ננה לי. הוגע מצוין, צ'יימס ננה לי, קטלני.